אני רוצה הריקוד של חגית פוקס, חלק ראשון על קו מעגל, מתחילים בימין, 4 צעדים, יש לנו דילוג קטן, ימין, 3, 4, פעמיים, וסיבוב שלם, ימינה, 3, 4, סיימנו פנים למרכז מעגל. ימינה, 2, עלייה, משקל וחילוף בשמאל מהיר תוך סיכול. בפעם השנייה, אותו דבר, אבל תימנית ושיוף, והחלפנו לימין. צעדה תימנית וציר לאחור, 2, 3, פנים למרכז עלייה. בפעם השנייה, טוויסטים, 3, 4. מכאן אני ממשיכה, הצידה ופנייה, הצידה לקו מעגל, עלייה על ימין לאחור וסגירה. נחבר הכל עד לפה ברצף, ימין ו4 צעדים, פעמיים דילוג, ימין, 3, 4, ימין, סיבוב שלם, פנים למרכז, ימין, הימין, 2, ימין, שמאל חילוף מהיר. פעם שנייה תימנית ושיוף, תימנית וציר, ימין ופונים לאחור על קו מעגל. 2 עלייה ו2, עכשיו 4 במקום. ימינה ולפנות, שמאלה ולפנות, על הקו, לאחור לעלות. בפעם הראשונה כאן מתחילה חלק השני. בפעם השנייה יש לנו בין לבין, קטע מעבר קטנטן, לפנים ולאחור, ואז מתחילים את הפזמון. פזמון ברגל ימין, הצידה לאחור ובימין אני פונה ימינה, כתף שמאל למרכז מעגל, אני מסתובבת בשמאל, חילוף מהיר, פנים למרכז. פתח סכל מצד לצד ומשקלים ימין ושמאל. עלייה על ימין, כפיפה לאחור. עלייה על שמאל תוך פנייה ימינה, כפיפה לאחור. 3 צעדים וחיבוק, חזרה 2, 3. מסיימים את הריקוד, תכף נחבר הכל בחלק השני. מסיימים את הריקוד החוצה ברגל ימין, פנייה ימינה. 3, ציר ימינה, לאחור 2, 3, יד ימין מלווה את התנועה. ובדיוק אותו דבר נעשה על קו מעגל, ימין 2, 3, לאחור 2, 3. וסיימנו את הריקוד, הכל מתחיל מההתחלה. בפעם השנייה הפזמון חוזר פעמיים, תכף אני אראה את הסיום. אני מחברת את הפזמון, הצידה, פנייה, סיבוב שלם, פנימה, מצד לצד, משקלים ולעלות, ימין, 1, 2, פנייה, 1, 2, ימין, 2, 3, ושמאל, 2, 3, יציאה בימין ואחורה בשמאל, על קו מעגל אותו דבר, ופזמון בפעם השנייה, חוזר, הצידה, לא כולו, סיבוב, מצד לצד, משקלים, עולים, ימין, 1, 2, שמאל, 1, 2, ימין, 2, 3, ושמאל, חזרה, ורק על ימין, חיבוק, וכאן מסתיים הריקוד. תודה רבה. אני רוצה ללכת, שתיפתח הדרך, לא לדעת מה יהיה מחר. אני רוצה אמת, כן, גם אם היא תיכף באמת, גם אם לא אבין אותה אולי. אני רוצה מילים להיות קרוב לאלוהים, שיסתכל מכל האנשים דווקא עליי. אני רוצה דמעות, לתת ללב להשתתות, שלא ירים ידיים ויקפא. אני רוצה לשיר, לצרוח ברחובות העיר, לכתוב לך שיר אחד שתחשבי שהוא מושלם. אני רוצה לשמוח, לצחוק בכל הכוח, לאהוב אותך עד הסוף, עד שאיחה. אני רוצה צבעים אדומים מטושטשים, שלא אכין שהעולם נחשב. אני רוצה לגדול, להאמין שטוב לי פה, שכך אדם צומח משום מה. אני
אני רוצה לבחור לחזור לרגע לאתמול שתסתכלי עליי נקי כמו בהתחלה אני רוצה לחיות ולהחזיק יותר כוחות לדעת שהכל יחלוף גם כך רוצה להשאיר לצרוח בחובות העיר לכתוב לך שיר אחד שתחשבי שהוא מושלם אני רוצה לשמוח לצחוק בכל הכוח לאהוב אותך עד הסוף עד שאיחר אני רוצה להשאיר לצרוח ברחובות העיר לכתוב לך שיר אחד שתחשבי שהוא מושלם אני רוצה לשמוח לצחוק בכל הכוח לאהוב אותך עד הסוף עד שאיחר